שלום לכם, צופי ערוץ 20, עשרת ימי תשובה, הימים שבין כסה לעשור, בין ראש השנה ליום הכיפורים, הימים שבהם עם ישראל כולו מתאחד, עם ישראל כולו מגיע לבתי הכנסת ביום הכיפורים, ביום הקדוש ביותר בשנה, מתחבר בדרך שלו אל המורשת היהודית, אל המסורת היהודית. אני חושב שאין יהודי שלא מתחבר בימים האלה אל אותה המסורת קדומה, אל התורה הקדושה, שצוותה עלינו שהיום הזה הוא יהיה היום הקדוש בשנה, היום שבו הקדוש ברוך הוא יחפר לנו על עוונותינו. יום הכיפורים יום של תפילה, של פיוט, של התכנסות, וכולנו מתחברים ביום הקדוש הזה לעם שלנו, לאחדות המיוחדת הזו. אנחנו נעסוק בתוכנית שלנו גם בפיוטים, גם בשירה, גם ביום הכיפורים עצמו, והמהות המיוחדת של היום הזה ועשיית התשובה, מה זה אומר לעשות תשובה, בפרט ביום הכיפורים. נדבר חוץ מפיוטים ותשובה גם על המלחמה, מלחמת יום הכיפורים, שאנחנו מציינים 48 שנים להתרחשותה של המלחמה הנוראה הזאת, שגבתה מעל 2,500 קורבנות של חיילים, חיילי צה"ל, מלחמה שנפתחה בפתע פתאום ונחתה עלינו באמצעו של היום הקדוש שלנו בשנה. אנחנו נדבר גם עם אנשים, עם שליחים מעבר לים, כמו שאנחנו עושים בכל תוכנית, נשמע איך מתכוננים שם ליום הקדוש, ובכלל לחגי תשרי, מוזמנים להיות איתנו, מגזין העולם היהודי. אנחנו רוצים לומר שלום ליעקב גור. שלום לכולם. יעקב גור, אתה שבוי במלחמת יום הכיפורים, היית חייל במלחמת יום הכיפורים, לחמת במוצב כן. המזח. כן. מוצב שהיה במוצבי המעוזים, אותם מוצבים שישבו בקדמת תעלת סואץ בסיני, ובעצם אתה מוצא את עצמך ביום הקדוש, יום הכיפורים, נמצא יחד עם חבריך החיילים, וממש שעות ספורות לפני המלחמה, אתה כחייל צה"ל נמצא במוצב, ואפילו משמש שם כחזן. חזן לעת מצוא, מה שנקרא. כן. בוא ספר לנו ככה על הרגעים האלה של התחלת המלחמה. באופן כללי, היינו פלוגה של חיילי נחל בשלושת המוצבים הדרומיים ביותר, כאשר השתדלו לשים את כל החיילים הדתיים במוצב אחד, שזה היה המזח, ולא היו מספיק דתיים בשביל לתפוס את המזח, אבל השתדלו את כל הדתיים לשים שם כדי שיהיה מניין. אז היינו 10 אנשים ועוד אחד או שניים שהצטרפו. וביום הזה השתדלנו לחלק את השמירה. מי שאמר שהוא לא רוצה להתפלל, הוא שמר בכל העמדות בזמן התפילה. ומי שרצה להתפלל, אז הוא שמר בלילה או בהפסקות. אני יצא לי, אני בהפסקת הצהריים של יום כיפור, אני עמדתי באחת העמדות. ולא, תראו, המזח זה המוצב הדרומי ביותר בתעלת סואץ. מולנו הייתה, יש עיר בשם סואץ. זאת אומרת, כל מה שכולם מספרים על זה שידעו והרגישו שהולכת לפרוץ מלחמה, אצלנו, חוץ מאשר שמענו בקשר שאנשים מדווחים, כמעט ולא ראינו סימנים שהולכת לפרוץ מלחמה, ובאמת באזור שלנו, כי לא פרצה מלחמה ישירה, אלא רק הפגיזו אותנו, ובשתיים שהייתי בהפסקה, אנחנו ישבנו כמו כל הימים, שמנו את הציוד הצבאי בצד, וישבנו, ובכלל זה היו ימים, כל הימים של המזר, זה היה ימים של פנן כזה, של כיף. וככה הרגשנו אז, גם שמנו את הציוד בצד, ואני הייתי אמור להתפלל נעילה, אז ישבתי והתכוננתי, עד שהמטוסים באו וזהו. אז אנחנו נשמע את הסיפור המיוחד שלך במהלך התוכנית שלנו, אנחנו גם נביא קטעי ארכיון, וגם יש לך פה, הבאת תמונות מיוחדות מהשבי, שאתה קיבלת מאוחר יותר, וגם בכלל תמונות שהבאת באלבום, קצת דהוי, אבל עם הרבה מאוד היסטוריה מיוחדת. אבל כמו שאמרת, יעקב, בזמן שאתה התפללת תפילת שחרית כחזן במוצב המזח, עדיין לא ידעת שמלחמה הולכת לקרות ממש אוטוטו. כלום.
אני, לא יודע מה, יכול להיות שמפקדי המרוז כבר ידעו משהו, אני לא ידעתי שום דבר. ולצדך, יגל ארוש, שלום לך יגל. שלום. אתה חזן, פייטן, יוצר, אומן, וגם יש לך בית ספר לפיוטים של נקרא קולנה. עוד ספר ליצירה מסורתית, נכון, יש שם מחלקה ללימודי מקם, ללימודי מוזיקה מן המזרח בירוחם. והבית ספר שלך נמצא בירוחם, כמו שאמרת, מקום שהוא ככה מחבר בין מדבר ובין שמיים וארץ. שמיים וארץ. אבל הפיוטים שלך ינימו לנו בתוכנית שלנו, בעזרת השם, את התוכנית. איך אתה הגעת לעולם הזה של הפיוט? האמת שאני גדלתי בבית שבו הפיוט הסתובב כל הזמן. סבא שלי היה, היו מתנגזים אליו הפייטנים אחרי ההתכנסויות הליליות של שירת בקשות, הם היו מתכנסים אליו למעין אפטר פארטי כזה, אתה יודע, שממשיכים את השירה לתוך סעודה. כנער האמת, כמו הרבה מבני דורי, בעטנו במסורת הזאת והלכנו לחפש דברים אחרים. ואני יכול להעיד על עצמי שהניגון זה מה שהחזיר אותנו הביתה. אותי ועוד הרבה מבני דורי, הניגון הזה שהדור של הסבא נטע לנו בלב, זה ניגון שלא עזב אותנו, וכששמענו אותו שוב ברבות השנים, זה מה שעורר לנו מחדש את הגעגוע לשוב. ואתה את הניגון הזה עכשיו משיב לבבות על בנים, ומביא עכשיו תלמידים חדשים שמתחברים, דרך הניגון, דרך הפיוט, ודרך הכלי הנגינה המיוחדים. הנה, יש לך את העוד בידיים שלך. כן, אז אמרה להשם בעודי. כן, ואתה מחבר את כולם ביחד, ואנחנו עוד רגע נשמע ממך גם את פיוטי יום הכיפורים והימים הנוראים. אנחנו רוצים עכשיו לעבור, לדבר על התשובה. אנחנו נדבר כעת עם ראש ישיבת מכון מאיר, הרב דוב ביגון. שלום, כבוד הרב. שלום, כל הצופים העיקרים. שלום הרב, אנחנו מדברים כאן על יום הכיפורים, על התשובה, על עם ישראל. דיברנו כאן, כבר התחלנו לדבר על מלחמת יום הכיפורים ועל הפיוטים, אבל בכלל אנחנו יודעים שיום הכיפורים זה יום שמאחד את כל עם ישראל. בכלל, בחגים האלה, בחגי תשרי, יש איזושהי תחושה של אחדות שאנחנו לא מרגישים כל השנה. לאיש אחד בלב אחד. זה מאפיין את כל החגים, אבל בפרט בימים האלה, יום הכיפורים, מי שמבטא את זה בצורה מוחשית, זה הכהן הגדול, שהוא אדם אחד, מחפר על כל עם ישראל כאיש אחד, בלב אחד, תפילת מוסף של יום הכיפורים, שמה שמאפיין אותו ומה שמאחד, לא רק ביום הכיפורים, בכלל זה מידת האהבה, אשר קדשנו, בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. האהבה היא המאחדת. ומה שמאפיין את החגים בכלל, יום הכיפורים בפרט, זה מידת האהבה. והרב, אולי מהניסיון שלך, הרב, כמי שלקח את האהבה הגדולה הזאת והפך אותה בעצם למפעל גדול של אהבה ותשובה במשך עשרות שנים, אולי הרב יספר לנו איך עושים את זה. פשוט כל כך, צריך לאהוב. מה זה לאהוב? ללמד זכות על הזולת. לעשות לו טוב. אהבה זה לא רק דיבורים, אהבה זה מעשים. כמו בזוגיות, במשפחה. אהבה זה לא מתבטא רק להגיד אני אוהב. אתה רואה את האהבה באופן מעשי. דברים קטנים, דברים גדולים, וכל דבר ודבר. אהבה זה לתת, לתת, זה המיוחד באהבה, אבל יש מדרגות באהבה, יש אהבה התלויה בדבר, ואהבה שאינה תלויה בדבר. ביום הכיפורים המיוחד, שהקדוש ברוך הוא מתגלה באהבתו הגדולה לעם ישראל, הבוחר בעמו ישראל באהבה, אהבה שלא תלויה בדבר. בין כך ובין כך קוראים בנים. וכל אחד לפי מדרגתו, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולנו, בלי יוצא מן הכלל. שאל אותי אבי, איך עושים את הדבר הזה? פשוט לאהוב, זה מה שצריך לעשות. לראות בכל... כן. לאהוב את הבריאות, בכל אדם לראות את הטוב שבו, את הנשמה שבו, ואין אדם, אין יצור בעולם שאין בו טוב, אחרת הוא לא היה. כשאתה היית, כבוד הרב, חייל צה"ל,
והשתתפת בקרבות, הרב, אני חושב שסיפר לנו פעם שהיית מ"פ בצבא, חשבת שאתה תלך לכיוון הזה של עולם התשובה ולהעמיד אולי אלפי תלמידים במשך למעלה מ-40 שנה ולהפוך אותם למשהו אחר, ליהודים מסוג אחר? אם חשבתי, שאפתי לעשות טוב, ככה חינכו אותי בקיבוץ, והוריי, ככה זיכרונם לברכה, לעשות טוב, מה זאת אומרת לעשות טוב? אם יש לך דבר טוב, תן גם לאחרים. אם אין אני לי, מי לי, זה נכון, אבל כשאני לעצמי, מה אני? זה החינוך שקיבלתי, וזה אני משתדל לעשות את זה כמה שאני יכול, במכון מאיר, שהיו מרים את הדגל, תשובה מהאהבה. אני מאמין שזה הדבר הכי חשוב בדור שלנו, זה להרבות אהבה בישראל על ידי שבאמת נחשוב טוב איש על רעהו. כולנו כאיש אחד, בלב אחד, כמו באמרו סיני. הדבר הזה, צריך למשל, גלינו בגלל שנאת חינם, ונגאל בגלל אהבת חינם, ונגאלים גם בגלל אהבת חינם. כבוד הרב, אתה פוגש היום תלמידים. בני הנוער של היום הם לא בני הנוער שלפני 20, 30 ו-40 שנה. מה ההתמודדויות שלהם? מה ההתלבטויות שלהם? ולמה הם בכלל מגיעים אליכם? קודם כל, מה שמאפיין את תלמידי מכון מאיר, אבל לא קטן, כל צעיר בעולם ובארץ, הם מחפשים את עצמם ודרכם בחיים. גילאי ה-20, שנפגש איתם רבות, זה אנשים שמחפשים את עצמם, מי אני, מה אני, למה אני שייך, מה הכיוון שלי בחיים, כל הדברים האלה. הזמן הזה הוא זמן נפלא, אומנם מלא שאלות וקושיות, ולפעמים גם מרידות ומוסכמות ודברים מהסוג הזה. ובסדר, צריך להקשיב לנוער, להקשיב לאדם. מה מעסיק אותו? מה הוא מחפש בחיים? וכשאתה מקשיב היטב לרחשי ליבם של אותם צעירים, ולא רק צעירים, כל אדם, אתה מוצא גם דרך לדבר איתו, לעזור לו, למצוא את עצמו ודרכו. לא על ידי שאתה מכתיב לו, על ידי שאתה ביחד יושבים מלבנים, מלבנים סוגיות שמעסיקות אותם. ומעסיקות אותם הרבה, לפעמים בגלוי, לפעמים גם בשטח. וברוך השם, צריך הרבה סייעתא דשמיא, והעיקר ללכת בדרכי הקדוש ברוך הוא, בדרך השם, שהוא אוהב, הבוחר בעמו ישראל, אמרנו באהבה, הוא אוהב אותנו, ואנחנו צריכים ללכת בדרכה, לאהוב את הזמן. במיוחד ליום. ואתם לא מסתפקים באהבה שאתם מקרינים שם בתוך המכון מאיר עצמו, אתם פותחים את זה גם ב... ימי עיון מיוחדים שאתם נוהגים לקיים בכל 10 ימי תשובה. אני מבין שהשנה זה קצת שונה, זה לא יהיה בבנייני האומה עם אלפי משתתפים, אלא משתתפים באופן וירטואלי, כמו שאומרים. שנה בגלל המגפה, שאנחנו אומרים תשלה שנה, בקהילותיה, תחל שלנו ברכותיה, אנחנו נעשה את זה בזום, אבל הפעם יהיה גם משולם בסיפורים, של אנשים שחיפשו את עצמם ומצאו את עצמם ותורמים תרומה חשובה לעם ישראל ולמדינת ישראל. וטובי הרבנים והמשפיעים והמשפיעות יופיעו ונהיה ביום בעשרת ימי תשובה. כן. צריך להרבות טוב בעם ישראל. וצריך... אנחנו הפעם, אנחנו מרימים את מה שנקרא, דגל התשובה מהאהבה. זה לא פשוט להרים את הדגל, כמו את כל דגל, אבל אנחנו מאמינים שהדגל הזה זה דגל של כלל ישראל, עם ישראל, זה כל כך יותר מכל בדור שלנו. אז את הדגל הזה מרימים היטב במכון מאיר בכל השנה כולה, אבל צריך לומר שבימים האלה, ימי התשובה, 10 ימי תשובה, מרגישים יותר מכל את הצורך בחיבור ובאהבה הגדולה הזאת שמביאה הרבה מאוד יהודים והרבה מאוד, כמו שאנחנו שומעים מהרב, בני נוער וצעירים להתחבר חזרה למסורת היהודית ולמורשת היהודית. והרבה הצלחה בהמשך. תודה רבה.
תודה, הרב דוב ביגון, ראש ישיבה פחות. זה אומרים את זה כל יום בתפילה, מביא גואל, למען שמו, באהבה, גאולה, באה מתוך האהבה. תהיה שנה טובה, וכתיבה, חתימה טובה לנו ולכל עם ישראל. אמן, תודה רבה. שנה טובה ומבורכת. ואנחנו חוזרים אליכם כאן באולפן שלנו, יעקב גור, עוד רגע נשמע עוד קצת מסיפורי מוצב המזח, ונשמע מה שאתם חוויתם באותו יום כיפורים לפני 48 שנים, אבל לפני כן יגיע לרוש. בוא נטעם משהו מפיוטי הימים הנוראים. אז הנה, בבקשה. נפתח עם פיוט של... שנהוג לשורר אותו לפני תקיעת שופר, עת שערי רצון להיפתח. עד שער הרצון להיפתח יום אקפי לאל שוטח ענה זכרונה לי ביום אוכח עוקד והנעקד והמזבח הבן אשר ילדה לתשעים שנה היה לאש ולמאכלת מנה אנה אבקש לה מנחם אנה צר לי לאם תבכה ותתייפח עוקד והנעקד והמזבח אמר לאברהם אדון שמיים אל תשלח יד אל של איש ורעים שאנו מלאכם מחניים יום זה זכות לבני ירושלים פה שער רחמים אני פותח עוקד והנעקד והמזבח יגל ארוש, הכנסת אותנו, מה שנקרא, ישר לתוך האווירה. תודה רבה. וזה מדהים. אנחנו נשמע עוד כמה פיוטים בהמשך. יעקב גור, כשאתם התפללתם במוצב המזח, שם ביום הכיפורים, אני מתאר לעצמי שגם שרתם ואמרתם פיוטים. כן, אבל... לא כאלה אולי. לא כאלה. אבל פיוטים מפיוטים שונים, התפללתם שם בערגה, ופתאום אתם, בואו נספר לנו איך תופסת אתכם המלחמה. שאמרתי, המלחמה תפסה אותנו בעצם בהפסקה, בין אחרי גמרנו את מוסף, בזמן שהיה עד מנחה, אני שמרתי, הייתי, זה סתוכנן מראש, שאני אשמור בהפסקה, שלא בתפילות, ו...
אני בעצם את כל הכלי נשק, את כל מה שהיה לי, זה שמתי בצד, וכי מי חשב שהולכת לפרוץ מלחמה? אני ישבתי ותכננתי את תפילת נעילה. הייתי אמור להיות חזן בנעילה, ותכננתי את תפילת נעילה, עד שפתאום בא מישהו בריצה ואמר לי, תתלבש, זאת אומרת, תשים את הציוד הצבאי עליך, כי היא עומדת לפרוץ מלחמה, ואני הסתכלתי ימינה ושמאלה, ולא נראה לי הדבר. אמרתי, גם אם יהיה איזה משהו, זה בטח יהיה איזה יום קרב. זה צריך לומר, כל השנים היה, מדי פעם איזה, המצרים היו פותחים ביום קרב כזה, לא משהו רציני. זהו, ועד שפתאום, אולי דקה לשתיים עד כמה שאני זוכר, הגיעו המטוסים שלהם והתחילו להפציץ אותנו. ואתם רואים מטוסים מצרים חגים לכם מעל הראש בעצם? ומפגיזים כל מה שנראה בדרכם. כן. וגם אז אתה עדיין אתה לא חושב שזה מלחמה. אנחנו הורגלנו, אני מהדור שמלחמת ששת הימים תפסה אותי בתיכון, תורגלנו שבלי שום בעיה אנחנו נגמור אותם. זה לא, זה היה היוערה הישראלית שהייתה אז, שבלי, בצ'יק צ'ק אנחנו נגמור אותם, כמו שאז גמרנו בשישה ימים, עכשיו אותו דבר. זה היה האווירה בצבא, בעם, בכל המקומות שאנחנו נגמור אותם בצ'יק צ'ק. זאת אומרת, הם לא יעיזו בכלל לפתוח במלחמה. וגם אז חשבנו, יום קרב כזה, יפגיזו, ינסו להרוג כמה, ינסו זה, ולהטריד. מתי יעקב הבנתם שזה רציני? שנהרג ההרוג הראשון. זאת אומרת, אני לא, זה כל אחד היה בעמדה שלו, לא היה לנו איזה קשר שבהם התכנסנו ואמרנו, מה קורה עכשיו? כל אחד עמד בעמדה שלו וחשב מה יהיה. היה לנו תרגולת, איך שפורצת איזושהי פעילות, לא משנה מה, כל אחד רץ לאיזה עמדה שהוא צריך לעמוד. אני רצתי לעמדה שלי עם בחור בשם מוש יצחק טובל, ורצנו לעמדה, ויחסית למלחמה שהייתה, היינו בעמדה אחורית. זאת אומרת, כולם נלחמו, ואנחנו בעצם לא נלחמנו. והיה לנו הרגשה שעוד מעט זה ייגמר, ואנחנו פספסנו. אנחנו, זאת אומרת, כל הצבא הורגלנו ותורגלנו להילחם, ופתאום אנחנו, העסק עובר, עוד מעט יסגר הסיפור, ושום דבר אנחנו. עד שני, זה היה ביום כיפור אחרי הצהריים, אני לא זוכר את הזמן בדיוק, שקיבלנו הודעה שאחד מאיתנו נהרג. זה היה מין בום כזה, פתאום אתה מתחיל להבין שזה לא כמו באימונים. זה לא שאתה יורה. אתה יורה ויורים עליך. אתה מנסה להרוג, אבל גם מנסים להרוג אותך. צריך לומר שבאותה שעה כבר הכוחות המצרים כבר עברו אותם. הם עברו אותנו, בגלל שאנחנו, הם כבר התקדמו, המצב שלכם היה כל כך קדמי, שכבר הכוחות המצרים ששעטו קדימה לכיוון ישראל, כבר עברו אתכם מזמן. ואנחנו, בגלל שהיינו המוצב הדרומי ביותר, אנחנו היינו תקועים שם, לא הפרענו לאף אחד. הצבא המצרי לא כל כך רצה להתעסק איתנו, הוא ניסה לכבוש אותנו, אבל לא, כנראה לא יותר מדי, ולצבא הישראלי כנראה לא הפרענו בכלל. זהו, אנחנו על עצמנו, ו... תפילות כבר לא יכולתם להמשיך מן הסתם, תפילת הנעילה כבר לא התפלל. כל אחד התפלל לבד, מי שזה החשוב לו התפלל לבד. ותגיד לי, אתם בעצם מגיעים למצב שבו יש, כמו שאתה אומר, הרוג במוצב, יש גם מפקד למוצב. יש מפקד למוצב, בוודאי. מה הוא אומר לכם? מה אומר לכם המפקד? הוא, גם הוא, לדעתי, אולי הוא בגלל בקשר, הוא שמע שהמלחמה היא יותר רצינית ממה שלנו היה נדמה. הוא לא מספיק בא ואמר, תראו, זה קורה ככה והולך ככה. כל אחד עמד בעמדה שלו ודיברו על זה, שהולך להיות מלחמה, שזה מלחמה, אבל אנחנו, אני חושב כולנו חשבנו שזה, אולי אפילו כל הצבא הישראלי לא הבין בדיוק מה קורה פה. הייתה הפתעה גמורה, ואנחנו שומעים את זה. תגיד, מוצב המזח, המוצב שבו הייתם, בוא תתאר לנו את המוצב הזה. זה היה מין חצי אי כזה,
בשפך של של התעלה לים סוף. תעלת סואץ. תעלת סואץ לים סוף, מין חצי אי כזה קטן, שבעצם היה לו כניסה ברוחב של כביש, ויציאה לצד השני גם כן, אבל זה היה לו סוף. מין... ובאמצע היה מין, הרחיבו קצת באמצע, ושם היה, היה מוצב המזח, ובעצם היה רק כביש אחד להגיע אלינו, זהו. ברגע שסתמו את הכביש הזה, וזה מה שהם עשו, אולי לקח להם יומיים, ברגע שהם עשו את זה, בעצם אנחנו, בעצם מי, עוד ביום כיפור עצמו, אם היינו רוצים, יכלנו עוד, לברוח. אבל אף אחד לא חשב שזה הולך להיות מה שקורה, ובאמת, לא רחוק מאיתנו, נלחמו חיילי השריון, ושהם נפגעו, אז אמרו להם, תלכו למוצב המזח, יש שם הרופא, איש יטפל בכם. אני מעריך שאם הם היו יודעים למה הם באים, הם היו מנסים לברוח אחורה. כן. אבל... מתי פגשתם את המצרי הראשון? מתי פגשתם חייל מצרי? חייל מצרי כל הזמן, אבל פגשנו אותו דרך קנה הרובה. לא... כלומר, אתה ראית אותם יורים עליכם? ראיתי אותו יורה עלינו, ואני יריתי עליהם. אני לא ספרתי כמה, אבל כמו כולם, באמתחתי כמה וכמה מצרים הרוגים. והשתדלנו לא למות. לא... היה נס גדול. היה נס גדול מאוד. מוצב המזח הזה, שלא נמחק לגמרי. כן. ונשארתם למעשה... זה בעצם המעוז היחיד בכל התעלה. שנשאר, ונכנענו רק בגלל שבעצם עמד לגמר לנו התחמושת, נגמר האוכל. קיצור, נשארנו בלי כלום. כמה זמן החזקתם מעמד עד שנכנעתם? 8 ימים. ביום השמיני ליום כיפור. 8 ימים מוצב המזח. נלחמנו כמו... שהוא המוצב הדרומי ביותר בתעלת סואץ, נמצא ממש מול המצרים. ומצליח להחזיק מעמד, כשהמלחמה נפתחת ביום הכיפורים בשעה 2, ואתם בעצם מגיעים כבר לתוך חג הסוכות. כן. אז עוד מעט אנחנו נשמע על השבי המאוד מאוד לא פשוט שאתם עברתם, ממש על התקופה הזאת, כמו שאמרנו, יעקב גור, אתה הבאת לנו גם כאן תמונות, הנה מוצב המזח, הנה החיילים, תספר לנו קצת עליהם אולי אחר כך קצת, על אותם חיילים, אנחנו צריכים להגיד שבתקופה הזו ממש, ממש בימים האלה, בימים שמיום הכיפורים, אנחנו צפויים להרבה מאוד אזכרות, למעלה מ-2,600 חיילים, 2,600 משפחות, אפשר לומר, שחוו את הטראומה הקשה הזאת, את האובדן הקשה הזה, מציינים ממש בימים אלה 48 שנים לפטירת יקיריהם, בטח מן הסתם אתה גם צריך לרוץ מיום זיכרון אחד לשני, כן. ימים לא פשוטים, ימים לא פשוטים לעם ישראל, אנחנו נדבר עוד קצת על השבי ועל מה שאתם עברתם. מלחמת יום הכיפורים, אנחנו מציינים 48 שנים. עכשיו אנחנו רוצים לעבור מעבר קצת חד, לדבר קצת על מיזם הלומות. שלום לכם, מיזם הלומות. שלום וברכה, אנחנו נגיד לכם רק שלום לנבה רפאלי וצפיה גבאי. נכון. שלום. שלום וברכה. אז אנחנו יודעים שהמיזם שלכם בעצם מנסה, ואנחנו ככה מתקשרים לימים האלה, ימים של הרבה מאוד תפילה, הרבה מאוד חיבור בין יהודים, בין יהודיות, ואתם מצליחות לעשות את זה באמצעות מיזם מאוד מאוד מיוחד, שמכנס הרבה מאוד נשים לתפילה באמצעים הטכנולוגיים. אז בואו תספרו לנו, אולי צפייה תתחיל קודם, איך אתם עושות את זה. מיזם הלומות הוא מיזם פלטפורמה בעצם חברתית ייחודית להתאגדות למטרות חשובות שמוסיפות טוב בעולם. אנחנו פתחנו עם בעצם המטרה הראשונה שהאתר שלנו מקדם הוא הפרשת חלה. האתר בעצם הפלטפורמה הזאת היא מאוד מאוד קלה ונוחה לתפעול. כל אחד שרוצה יכול לפתוח קבוצה למטרה כלשהי, גם אם זה הפרשת חלה, בהמשך יהיו עוד שיר השירים ו פרקי שירה וכן הלאה, כל מיני מטרות שאנחנו רואות שמקדמות את העולם לכיוון טוב יותר. אנחנו רואות בחלק מחיינו פה בארץ, שכל בן אדם באיזשהו, כשנמצא באיזו מצוקה,
באיזה מקום רגשי, רוצה לפנות לדברים האלו, וכולם מנסים להקים קבוצה להפרשת חלה, לקרוא תהילים וכולי. אז באמת מיזם אלומות מאפשר לאגד קבוצה להפרשת חלה בצורה מאוד מאוד נוחה ופשוטה, בצורה שאפשר להגיע איתה לאנשים בארץ ובעולם, בכל מקום שהם נמצאים, לטובת המצווה הזאת. נווה רפאלי, את גם כן נמצאת איתנו, ואת מייסדות של המיזם הזה. למה בעצם חשבתם שצריך לייסד כזה דבר? הלוא אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד ערבי תפילה והתכנסויות ותפילות. למה בדרך הזו? אז צריך לומר שהפרויקט הזה בעצם הוא פרויקט הנצחה. אנחנו לפני הרבה שנים, כשהייתי נערה, שקלנו 3 חברים יקרים בפיגוע בקרני שומרון. ומי שחווה שכול יודע ששכול זה משהו שאתה נושא איתך הרבה שנים קדימה, גם הרבה שנים אחרי האירוע עצמו, וחיפשנו דרך ייחודית להנציח את החברים שלנו, את רחל טלר, זכרונו לברכה, נחמיה אמר, זכרונו לברכה, ואת קרן שצקי, שהם חברי ילדות שלנו, ובאמת ניסינו לחשוב על דרך ייחודית איך להנציח אותם. מיזם אלומות הוא מיזם שהוא עונה על צורך, שקיים, אנשים רוצים להתאגד, אנשים רוצים לעשות משהו טוב בעולם הזה, אבל הם מחפשים איזושהי דרך נוחה. אני קיבלתי הרבה פעמים אס-אמסים, וואטסאפים, מי מוכנה להצטרף להפרשת חלה, לרפואת מישהו, לזכר מישהו, שיר השירים, לזיווג, כל אחד ועניינו הוא, או סתם ברוח התקופה, עכשיו ראש השנה, יום כיפור, אנשים מחפשים לעשות עוד מעשים טובים, עוד דברים טובים, וכמי שבא מעולם של מערכות מידע, אז ככה לקחתי את שני עולמות התוכן האלה, גם מצד אחד טכנולוגיה, פלטפורמה אינטרנטית, נוחה, שימושית, עכשווית, ומצד שני לקחת באמת את עולם התוכן הערכי, ולחבר את אותם גם יחד, וזה נראה לנו ככה פרויקט א' שימושי, דבר ראשון שאנשים אנחנו רוצים שיבואו וישתמשו בו, ויקימו קבוצות, וב' באמת להנציח את היקרים לנו בצורה ייחודית ויוצאת דופן. כלומר, אם מישהו רוצה להנציח את יקירה ורוצה לקיים יום זיכרון כזה או אחר, או אפילו לעשות תפילה מאוגדת, מרוכזת לטובת עניין כזה או אחר, אז בעצם נכנס למיזם, פותח מיזם חדש, ובעצם כך מארגן, מארגנת את אותם נשים שהן שותפות למיזם הזה. אגב, כמה נשים כבר הצטרפו למיזמים השונים? אז המיזם ממש עולה לאוויר בימים אלה, זה ממש טרי-טרי, אבל אפשר לכל מטרה, כלומר, הנצחה זה רק משהו אחד, אפשר לרפואה, אפשר רק לדברים טובים, כל דבר שרוצים לעשות בעצם. אני חושבת שהרבה נשים הצטרפו בשלב זה או אחר להפרשת חלה. אז הפרשת חלה זה משהו שאפשר לעשות בוואטסאפים, מי מוכן להצטרף, ואפשר להשתמש בממשק הנוח הזה, ולהקים את הקבוצה, לשלוח את זה בכל הרשתות החברתיות, בוואטסאפ ופייסבוק, ולהצטרף ממש בצורה נוחה לקבוצה, לקבל התראה, לקבל את הנוסח ביום של ההפרשה, ולהצטרף באופן הזה. אז ממש מכל הסיבות אפשר להצטרף, לא רק הנצחה, אלא ממש הכל מכל. כן, אז אם אנחנו מצטרפים עכשיו בבתי הכנסת לתפילות, אז יש גם אפשרות לעשות את זה בדרכים אחרות, בדרכים הטכנולוגיים. צפייה גבאי, את בטח משתפת את החברות שלך, מה הן אומרות על האפשרות הזו החדשה? אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד סגולות, אם כך וכך נשים מפרישות חלה ביחד, אז זוכים לישועות, וכל מיני מקורות כולם פרקי תהילים או פרקי שירה, מן הסתם יש בזה לא מעט ישועות. דווקא הפרשת חלה זה מצווה שהתחברו אליה אנשים מכל העולם, מכל הסגנונות, מכל צורה שהיא, ולכן בחרנו בעצם לפתוח את המיזם הזה עם הפרשת חלה. הפרשת חלה, כמו רוב מוחלט של המצוות ביהדות, ברוב עם הדרת מלך, יש חשיבות מאוד גדולה להפרשת חלה כשעושים אותה ביחידות, אבל כשהיא מתקבצת לקבוצה גדולה של 40, של 200, של 3,000 נשים, יש לזה עוצמה מאוד גדולה, גם בארץ וגם בשמיים, ממש ככל שהקבוצה יותר גדולה, יש לזה חשיבות גדולה יותר, ולכן אני, כשאני מדברת על זה עם אנשים, אנשים נפתחות להם העיניים, אומרים, וואו, איך לא חשבו על זה עד עכשיו? זה, בסופו של דבר, תמיד התקבצו לקבוצות של הפרשת חלה,
תמיד מפיצים הודעות, מי שרוצה להצטרף, שתשלח הודעה על המספר הזה והזה, שתתקשר לזאתי, ופה זה יוצר את זה גם הכי נוח שאפשר, וגם הכי ברור. כן. אנשים נכנסים, נרשמים, מקבלים תזכורת, הכי פשוט, ויש למי שהקים את הקבוצה, יש לה אינדיקציה, כמה אנשים כבר נרשמו, אם היא רוצה להגיע ליעד מסוים, עד מתי היא צריכה להגיע ליעד הזה, כמה ללחוץ על, כדי להפיץ את זה עוד. זה, בעצם זה משהו שלא היה קיים, והוא מאוד מאוד נצרח, כדי להעלות בקודש, כדי להעלות במשמעות של המצווה החשובה והיקרה הזאת, זה באמת משהו שלא היה עד עכשיו, ואני מעריכה שברגע שזה יעלה לאוויר, זה פשוט ירוץ, ו... השתמשו בזה מכל רחבי העולם. טוב, אז אנחנו חושבים שזה כבר עולה לאוויר בימים האלה, ומאחלים לכם הרבה מאוד הצלחה במיזם הזה, מיזם אלומות, צפיה גבאי ונאוה רפאלי, תודה רבה לכם. תודה רבה. ואנחנו עם מגזין העולם היהודי, נמשיך לדבר כאן עם יעקב גור וגל ארוש על מלחמת יום הכיפורים, וגם על הפיוטים, ומיד נחזור אחרי הפסקת פרסומות. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו בימים האלה מציינים כאמור את מלחמת יום הכיפורים, יום שבו בימים האלה שנספו, נהרגו למעלה מ-2600 חיילי צה"ל בתקופה הזו של מלחמת יום הכיפורים. אחד האנשים שהיו שבויים במלחמה, יעקב גור, שנמצא איתנו. יעקב, הגענו לזמן שבו אתה מספר לנו על העובדה שהחזקתם 8 ימים שם במוצב המזח. כמה חיילים, אגב, הייתם במוצב בזמן הזה? בזמן הזה היינו 37 חיילים ו5 הרוגים היה לנו, בנוסף על זה. וחלק מאלה שהיו, הם הגיעו תוך כדי מלחמה, מה שאמרתי מקודם, שהחבר'ה מהשריון באו בעצם בשביל לקבל טיפול רפואי. מהמוצבים הסמוכים או ממקומות אחרים? לא, הם נלחמו די קרוב ונפצעו שם, והם באו בשביל לקבל טיפול רפואי, לא היה להם רופא, הם באו לקבל טיפול רפואי מדוקטור ורבין, שהיה הרופא במעוז שלנו, ונשארו וזהו, נתקעו שם. כן, ואתם בעצם מבינים שאתם כבר בלי תחמושת, בלי אוכל, מחזיקים 8 ימים, נמצאים כבר בעיצומו של חג הסוכות, חג סוכות. תף שין למד ג' למד ד', כבר הבנו לשנת למד ד', עם חג סוכות ככה שאמור היה להיות מאוד מאוד שמח, אבל במדינת ישראל עדיין עיצומה של מלחמה, כן. מלחמה מאוד קשה, של, אגב לא רק בדרום, גם באזור רמת הגולן מלחמה לא פשוטה ובחזיתות נוספות. מה אתם עושים בעצם במוצב? אני, יש לי איזה אנקדוטה על התפילה הזאת של סוכות. ביום, היום הזה אני כבר, אני הייתי פצוע ושכבתי מה שקוראים בצבא התאגד. התאגד זה מי שלא יודע, זה תחנת איסוף גדודי, כל הפצועים מתרכזים שם, הרופא, החובש, ושם מטפלים. באותו זמן שכב שם לידי בחור פצוע קשה מאוד, ואני כרגלי עמדתי בצד והתפללתי תפילת ערבית, אפילו לא זכרתי, לא היה שום דבר שמזכיר לי שזה סוכות היום. התפללתי תפילת ערבית, כמו כל יום. ואז הבחור הזה שהיה פצוע, קוראים לו אביחיל פלד, הוא היה פצוע ולא יכל לדבר, ואז הוא לחץ, היה לו איזה צינור שהחדירו לו, הוא לחץ על הצינור וצועק לי, יעקב, והוא רצה לדבר איתי, ניגשתי אליו, אז הוא מזכיר לי שהיום סוכות. בשבילי זה היה אלה מוחלט. כאילו בא סוכות, ואני אפילו לא שם לב ש... התחלתי להבין בעצם שאני לא יודע מה קורה בעולם. איבדתם את תחושת הזמן, כן, בעצם. כן, שום דבר, לא... ואני זוכר את התפילה הזאת של הסוכות הזה, התפילה הזאת של סוכות, זה היה תפילה כל כך חזקה ועוצמתית, תמיד אני אומר לזה, אם מה ששם התפללתי זה היה תפילה, אז שאר הפעמים בשנה אני לעולם לא מתפלל. ואם שאר הפעמים זה תפילה, אז שם זה היה איזו התעלות מיוחדת, כי זה היה מין משהו בתוכי פרץ החוצה, שלא ידעתי אפילו שזה סוכות. ככה בלי סוכה, בלי לולב, בלי כלום.
ואתם בעצם נמצאים בימים שבהם אתם מכריעים, כלומר במוצב מכריעים שכבר אי אפשר להמשיך, וצריכים כנראה להיכנע למצרים. כן, ואז, שמע, צבא זה לא דמוקרטיה, לא שואלים אותי מה דעתך, אבל מדברים פה ושם, במיוחד שהיחסים היו, לא היו יחסים כמו שאנחנו מכירים מהצבא, הרבה פעמים יחסים מפקדים פיקודים. אלא יחסים חבריים, אני בכלל את המ"פ אני הכרתי עוד הרבה לפני שהגעתי לשם. אז שמענו שהם מדברים על כניעה, ואז ביקשנו מהצבא הישראלי, שזה בעצם הקשר היחיד שנותר לנו עם העולם, זה הקשר עם העולם נותר בדמות איזה קול רדיו קטן שאתה שומע את האנשים שם. זה הקשר היחיד. מכשיר קשר. כן, זה הדבר היחיד שנשאר לנו. ותקשרו איתכם באמצעות מכשיר הקשר? כן. דיברו איתכם? כן. מה אמרו? לא איתי, לא איתי. ברור, עם המפקדים. כן, כן. מה אמרו לכם? מה? תמיד אמרו, אנחנו נשתדל לעזור לכם. לעזור לכם, אבל תמיד שואלים כמה זמן, אז אומרים, אנחנו לא יודעים. ובאמת אני יודע ש... אתם נמצאים 8 ימים ללא תגבורת שמגיעה לסייע לכם. לא, אני אומר, ביום הראשון הגיעו כמה חיילים מהשריון, הם לא באו לסייע לנו. כן, כן, אני מדבר על תגבורת שבאה להציל את 37 החיילים שנמצאים במה. לא, אבל להגיד לזכותם זה ראשי הצבא, שהיו ניסיונות, רק הם כשלו. היה ניסיון לשלוח טנקים למאוס שלנו, והוא כשל, נהרגו שם הרבה חיילים בדרך. היה ניסיון דרך הים להגיע אלינו, וגם הוא כשל, הם חזרו אחורה. ואז הבנו שבעצם זהו, צריך להחליט, ואז אנחנו ביקשנו קנייה מסודרת דרך הצלב האדום. ולמזלנו, אולי בגלל שהמצרים העריכו אותנו יותר ממה שבאמת הגיע לנו, אבל המצרים הסכימו. ובאמת, נכנענו דרך הצלב האדום. והיתרון של דרך הצלב האדום, שזה רשום בכל העולם, שמות, מי ומי... מי הנכנעים. מי הנכנעים. ואתם בעצם, אתה זוכר את יום הכניעה, היום שבו? בטח, אפשר לשכוח את זה. מתי זה היה? מה? זה היה בשבת. שבת, שבוע אחרי יום, אותו יום כיפור, י"ז בכסלב, תפשי... י"ז מן הסתם בתשרי. נכון, נכון, י"ז בתשרי, תפשי למד דלד, 17 לאוקטובר 1973, וזה היה הסיכום בין הצבא הישראלי לבין אנשי הצלב האדום, זה זמן הקנייה, ב-10 בבוקר. ואז מהבוקר... התחלנו לארגן את הציוד, ואז בערך ב-9 אנחנו מקבלים הודעה שעברה מאחד לשני, שבעצם, כי עד אז קיבלנו, תקרא לזה פקודה להיכנע. כאילו, די, אם אתם לא יכולים, לא מסוגלים, תיכנעו וזהו. ואז קיבלנו הודעה, אתם לא חייבים להיכנע. זאת אומרת, אם עד עכשיו זה היה כאילו פקודה להיכנע, אתם לא חייבים, תעשו מה שאתם מבינים. וזה היה ברור מאליו שבעצם אנחנו היינו פה, נפלנו קורבן לכל מיני חישובים היסטוריים, ואיך ההיסטוריה תשפוט את זה, ואיך ההיסטוריה תשפוט את זה. אנשים... אבל בסופו של דבר אתם מכריעים להיכנע. אנחנו, כי כבר, זה כבר בשלב הזה כבר לא הייתה ברירה. עכשיו, אנחנו עוד נחזור אליך בהמשך יעקב גור ככה לסיום, אבל צריך לסרטט רק את התמונה שלפנינו 37 חיילים, בנוסף ל5 הרוגים, שנכנעים במוצב המזח ועוברים בעצם אל המצרים, כשהמצרים שובים אתכם ולוקחים אתכם למצרים. כן, הם העבירו אותנו את התעלה, ושם התרכזנו וישבנו ו... והיה, כיוון שזה היה קנייה מסודרת, דרך הצלב האדום, היו שם עיתונאים, והיו שם צוותי טלוויזיה, למרות שהטלוויזיה לא הייתה כמו היום, אבל היו שם צוותי טלוויזיה. אני רואה את כל הסיפור הזה, אנחנו גם רואים פה את התמונות. יש פה תמונות שאנחנו יושבים מעבר ל... כן, תמונות שלכם, החיילים, סיפור לא פשוט, בוא נאמר כך, י"ז בתשרי תשל"ד. אנחנו נסיים עוד מעט יעקב גור עם הסיפור המיוחד הזה. אגב, המשפחות שלכם עד אותו רגע לא יודעים מה קורה. לא יודעים כלום. לא יודעים הם יודעים שאנחנו ירדנו לתעלה, הם לא יודעים איפה, הם לא יודעים כן, כלום. כן.
באופן כללי המצב בארץ היה, אנשים לא ידעו. כן. זה לא שכאילו, אנחנו, אצלנו לא ידעו, והשאר הכל ידעו. כן, באיזה. כן, היה הרבה ודאות בישראל בתקופה הזו. יעקב גור, תודה רבה בשלב הזה. יגל ארוש, אתה שומע את הדברים, מי מאיתנו עוד לא נולד בתקופה הזו, ותקופה לא פשוטה. נכון. תגיד לי שאתה מנגן היום, אתה מרגיש ככה חיבור קרוב לקדוש ברוך הוא מן הסתם, אבל זה לא היה ככה כל השנים, נכון? תמיד כשניגנתי היה משהו אחר. לא תמיד ידעתי להגדיר אותו כחיבור, אבל אתה יודע שיש איזה ספר של מקובל, רבי יוסף אנג'ל, שהוא כותב, למה אנחנו מתענגים על מוזיקה, אולי יותר מכל אומנות אחרת? אז הוא אומר כל הסיפור של זה, שהנשמה, מכיוון שהיא חצובה מתחת כיסא הכבוד, והיא הייתה חלק אלוקה ממעל ממש, ולפני שהיא יורדת לגוף, היא הייתה מורגלת בשירים ושבחות של מלאכי השרת. עתה, כשהיא יורדת לגוף ושומעת נגינה, היא נזכרת בימים, הייתי הייתה חבוקה בבוראה. אז יש משהו בניגון שהוא מעורר לנו איזשהו זיכרון קדום, את הזיכרון של המולדת המקורית שלנו, שאנחנו בעצם חלק אלוקה ממעל ממש. ואתה שבת מה שנקרא, שבת בתשובה והתחזקת בעקבות הפיוט בעצם. זה מה שחיבר אותך וגרם לך להרגיש את הקשר המיוחד הזה שלך למסורת. באמת, הייתי סטודנט לפני 20 שנה כמעט בבן גוריון, וזה היה ממש ראשית ימי צמיחה, פריחת עולם הפיוט. חיפשו בעצם כמה סטודנטים מוזיקאים שיעטרו פיוטים נשכחים. ואני ידעתי שבבית הכנסת שמול הבית של סבא שלי בדימונה, אני גדלתי בדימונה, יש אנשים שנפגשים בלילות לשורר שירת אהבה, מה שנקרא שירת בקשות, בלילות שבת. ואמרתי, נלך ונשמע, כן? עכשיו, זה לא, בוא נאמר ככה, שבתי כנסת לא היו מקום הבילוי המועדף עליי בימי שישי באותה תקופה, כן? אבל אמרתי, נלך. קמתי ב3:30 בבוקר, ונכנסתי לבית הכנסת, ושם שמעתי שירת אהבה האוזן לא שמעה עד אז, פיוט של רבי ישראל נג'רה, שמתאר את האהבה לקדוש ברוך הוא, אומר, לו אהיה אוהל ואתה שוכני, נתעלסה אוהב, בגיל נתעזרה. ואני מוצא את עצמי יושב בצד של בית הכנסת, ופשוט דמעות יורדות לי. כמובן שהבנתי שנמשכתי בעבודות אהבה. אז בוא תמשוך אותנו קצת בעבודות האלה של השירה והפיוט עם עוד פיוט נוסף. אז הפיוט הזה הוא פיוט של רבי יהודה הלוי, פיוט שנכתב במקור לביצוע בתפילת מנחה של יום הכיפורים. פיוט שנקרא יה שמה אביונך.
יעקב, ברוך, יגיע לראש. תודה רבה לך על הפיוט והשירה שמעומק הלב. רוצים לעבור עכשיו מעבר לים, לאסטוניה. שלום לרב שמואל קוט. שלום שלום, שמי מיכי פיקרסקי, אני עוזר לרב שמואל קוט פה בפעילות באסטוניה. טוב, אז אתה נמצא לצידו, הרב מיכאל, ותודה רבה שאתה איתנו. וקצת ככה, איך את מתכוננים ליום הכיפורים, לימים הנוראים, ובכלל לחגי תשרי אצלכם שם? אז דבר ראשון, אנחנו פונים לכל יהודי ויהודי שיכול לשמוע בכל הערוצים, בכל הדרכים, ומזמינים אותם לבוא להשתתף בתפילות, בסעודות אם אפשר, בפעילויות מיוחדות, מסיבות לכבוד החגים, בכל הערוצים, בכל הדרכים, שכל אחד ואחד יוכל לבוא ולהשתתף. אפשר להתכנס, הרב פיקרסקי? אפשר להיות ביחד בתקופה הזו? יש הגבלות. הכניסה לבית הכנסת היא רק למי שיש מה שנקרא פה COVID פאס, שזה או שהוא מחלים או מתחסן, ומי שלא, מי שאין לו, אז הוא, יש, אנחנו עושים גם פעילויות בחוץ, בחוץ מותר, יש, אין הגבלה כל כך על ההתפעלויות בחוץ. כמה אנשים משתתפים בתפילות השנה, בתפילות יום הכיפורים, תפילות הימים הנוראים? משתתפים בעזרת השם מאות, במכלול יש לנו, כן, ברוך השם, כמה מאות מגיעים לימים הנוראים. יפה מאוד, ותגיד, איך החיבור היהודי היום של העם? אנחנו עכשיו התבשרנו מעל 15 מיליון יהודים ברחבי העולם, ברוך השם, כן ירבו, ואתם אלה שצריכים לשמור על הניצוץ היהודי הזה, כדי שזה ימשיך, שיתחתנו עם יהודים, ושירגישו חלק עם עם ישראל. בהחלט, אז אנחנו פה, באמת, זה התפקיד שלי, בשביל זה הגעתי פה על ידי הרב קוט, אני מתעסק עם הצעירים, ואנחנו בדיוק עכשיו פותחים את השנה החדשה, גם עכשיו כרגע ממש יש פעילויות לילדים, ויש פעילויות לצעירים, ואנחנו מנסים דבר ראשון ללמד, שאנשים ידעו מה זה להיות יהודי, מה זה תורה, ושאנחנו מנסים גם לגרום להם להרגיש ממש חלק מהעם היהודי, ומה זה אומר. בדיוק אני עכשיו נזכר בשנה שעברה, ביום כיפור, היה בבית הכנסת, כל היום, ישן אפילו בבית של הרב, צעיר שעד תקופה קצרה לפני, לא ידע שהוא יהודי בכלל, לא ידע מה זה יום כיפור, וככה אנשים משתנים, משנים את כל חייהם, על ידי חום ואהבה ולימוד. בהחלט. זה הדרך שלנו. והתקופה הזו היא התקופה של השינוי והחיבור, שזה מדהים, מה שקורה, כל השנה קורה, אבל בתקופה הזאת זה בטח במכפלות הרבה יותר של כוח ועוצמה יהודית. תודה רבה לך, הרב שמואל פיקרסקי, ואנחנו מודים לך. דרישת שלום גם לרב קוט שליח באסטוניה. תמשיכו לעשות חיל ולהמשיך להביא ליהודים את הבשורה היהודית עד שיבואו כולם לכאן. תודה רבה. אמן, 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 בעזרת השם. תודה רבה לכם. תודה רבה, ואנחנו עדיין עם חוב קטן יעקב גור על הסיום של השבי שם ביום הכיפורים. אנחנו נצא להפסקה קצרה של פרסומות ונחזור מיד לשמוע את הסיום הסיפור, לפחות בשלב הזה, סיפור המיוחד שלך, סיפור השבי יעקב גור. תודה רבה, ועכשיו פרסומות. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו שמענו את הסיפור המרתק שלך, יעקב גור, סיפרת לנו על המוצב המזח שבו החזקתם מעמד כמה עשרות חיילים מול כל המצרים, 8 ימים אתם מחזיקים מעמד, בי"ז בתשרי, אתם הולכים לשבי המצרי, ואני מדלג, כי אין לנו זמן ככה לשמוע גם מה היה בשבי, ומן הסתם היה לא פשוט. יום השחרור, מתי זה קורה? אני, כל השבי שהיה במזל שבת, מלחמה פרצה בשבת, נפלנו בשבי בשבת וחזרנו בשבת. שבת פרשת חיי שרה, תשל"ד, בבוקר מכנסים אותנו,
עוד יום קודם כבר היינו בשיחה עם שר, שר המלחמה המצרי, ככה הוא נקרא, והוא דיבר איתנו, לא, לא נעריך בזה, ולמחרת לקחו, ואמרו, עכשיו חוזרים כל יום, חוזרים חלק. ואז אני, בגלל שהייתי חייל פשוט, ולא לא הייתי שווה יותר מדי, אז אני הייתי בין הראשונים שחזרו, ולקחו אותנו לשדה התעופה. ועכשיו, שחזרנו... עדיין לא ידעתם את הממדי המלחמה, לא ידעתם שיש אלפי הרוגים. תראה, אני אגיד לך, אני פגשתי באחד הימים בבית חולים, אני הייתי, לא הזכרתי, אבל אני הייתי בבית חולים של הכלא. לא התייחסנו לפציעה שלי, ובסדר, זה בסדר גמור, אבל הייתי בבית חולים, ושם פגשתי טייס שהוא נפל שבועיים אחריי. ואז הוא שואל, כמו כל שניים שנפגשים שם, איפה נפלת ומה זה, ואמרת לו שהייתי במזח. עכשיו, על אותו רגע, כל הזמן התחושה הייתה שפישלנו. זאת אומרת, נפלנו בשבי, בניגוד לכל האתוס של הצבא שגדלנו עליו. זה היה, הרגשה הייתה נוראית, כאילו אתה, זה לא מדויק, אבל כאילו אתה אומר, עדיף היה כבר למות מאשר להיות עם, כן. עם התחושה הזאת. כן. ואז הוא אמר לנו, תשמע, מדברים עליכם בכל העיתונות, בכל העולם, בצורה... מוצב המזח שהחזיק מעמד נגד כל הסיכויים. וזה... אגב, יש פה את הברכה, ברוך מתיר אסורים, שאתם של... התקבלתם. חניכי בני עקיבא. כן, כן. חזרתם ברוך מתיר אסורים, אגב... ברוך המתיר אסורים באמת, אנחנו שמחים מאוד. כן. היו כאלה שלא שרדו את כל הסיפור הזה. אולי נזכיר את שמותיהם, לילוי נשמתם, ונתפלל יחד עם כל עם ישראל כן. שרק יהיה בשורות טובות. כן, נהרגו אצלנו יהודה פקולה, מתנדב מאוסטרליה שהגיע לארץ, יצחק טובל, זכרונו לברכה, בחור ממשפחה חרדית ש... שהגיע לצבא ונהרג, שלושת לוחמי השריון שנהרגו, שלא הזכרנו אותם מפאת קוצר הזמן, שנהרגו בטנק שיצא החוצה מתוך המוצב, זה היה משה דבורה, אלברט דהן ויצחק מילס, הם יצאו החוצה מהמוצב, וכדי לבצע איזו פעולה שרצינו, והיא נכשלה. אז יהיה זכרם ברוך, מילוי נשמתם, ואנחנו מודים לך, יעקב גור, ששיתפת אותנו בסיפור המיוחד שלך, ורק בריאות טובה ואיתנה, חיים טובים. תודה. ויגל הרוש, תודה רבה גם לך, שהיית והנענת לנו עם הפיוטים המיוחדים, ותודה רבה לכם הצופים, שהייתם איתנו מגזין העולם היהודי, מיוחד לימים האלה של ימי הכיפורים וחגי תשרי, ואנחנו מצפים רק לבשורות טובות. תודה רבה, גמר חתימה טובה. Thank you.